ארבע. אוקיי, נכנסנו לשידור חי, מתחילים שיחת צוות מטה ותאום, 20.12.2016, מנחה השיחה יואב ליפשיץ. יואב? כן, אני רק מזכיר שדרור לקח על עצמו לסכם את השיחה, ועמוס הוא המפקס. היום יש כמה נושאים על הפרק, שהראשון הוא הנושא של דורה והצוות שהיא רוצה להקים ועניינים שקשורים בזה. גיא עדכן אותנו על מה קורה עם צוות טכנולוגיות חדש. דני, אם הוא יצטרף, יעדכן על הערב בשבוע הבא, המפגש החודשי. נמשיך את הדיון משבוע שעבר על העקרונות ודרכי קבלת החלטות בתוך צוות תאום. ועוד נושאים נוספים ככל שיותיר הזמן. ברשותכם אני מדלג על עדכוני צוותים, כי הנושאים די חופפים רובם לעדכוני צוותים, אלא אם כן יש צוות שבסוף ירגיש שהוא צריך לעדכן, אז שיעדכן בבקשה. הנושא של עם הצוות של דורה, אני לא יודע מי מעודכן ומה מעודכן, אבל בשבוע שעבר, למעשה אחרי הפגישה, דורה אמרה לי שהבנתי שמי שרוצה ליצור צוות חדש, כלומר צוות במובן של אחד מצוותי המטה, כמו שיש צוות כספים, צוות שטח, צוות תקשורת וכן הלאה, פשוט צריך להודיע. אז היא אמרה שהיא מודיעה לי שהיא מקימה את צוות הפקות מדיה, ככה היא קראה לזה. ואני לא כל כך מכיר את התהליך הזה שכל אחד מודיע, אני אמרתי לה שזה צריך לעשות בתאום, אני לא הבנתי מה ההבדל לבין תקשורת ולמה זה לא חלק מהפעילות הרגילה של צוות תקשורת שכבר קיים. היא אמרה, לא, אני רוצה להיות צוות נפרד ולא כפופה לאף צוות אחר. זה גם הבנתי שהיא לא מבינה מה המשמעות של להיות צוות במובן של חלק מהמטה, כלומר, היא לא מעודכנת שיש לנו פגישות שבועיות וכן הלאה, שזה גם כן בעיה. כלומר, הבעיות כמו שאני רואה אותן בגדול הם שתיים. אחת שלא הייתה ממש קליטה מסודרת שלה, בטח בתור מישהי שרוצה להיות חלק מצוות המטה, שהיא גם כן כנראה לא העבירה את זה עד הסוף, כי אני לא הייתי בחווה בחודש שעבר, אבל מי שהיה גם לא הבין, היא רצתה שיבינו את זה, זה דבר אחד. והבעיה השנייה היא בעיה יותר ספציפית, זאת אומרת, מה זה צוות הפקות מדיה, מה היחסים שלו עם צוות תקשורת, ואם אנחנו מקימים למעשה צוות חדש במטה או לא, ומצד שני שדורה תיקח את כל האחריות, שזה אומר להיות בפגישות השבועיות ולעדכן וכן הלאה, מה שלמשל לא קורה היום. וזה בעצם הנושא שהייתי רוצה לפתוח את השיחה, והייתי רוצה לפני שאנחנו מדברים, דרור גם הכין איזשהו מסמך של קליטת חבר צוות חדש לצוות תאום שאפשר לדבר עליו, אבל אולי קודם כל עם השאלה הקונקרטית, האם לפתוח צוות חדש שלא כפוף למעשה לצוות תקשורת, ואת המקום של דורה בתוך זה. אפשר להתייחס? אפשר להתייחס, אבל אולי הייתי שמח קודם כל לשמוע את אורלי, כי אני חושב שזה רלוונטי אליה בתוך צוות תקשורת, אם היא רוצה לדבר ראשונה, אם לא, איך שתרצו. הלו? כן, יואב, כמנחה אתה צריך גם לתת רשות דיבור. כן, כן, אמרתי שמבחינתי שאורלי תדבר ראשונה, כי זה הכי רלוונטי אליה. אני פשוט אראה את המסך. ואני אשמח, כאילו, אם היא תגיד מה דעתה בתור צוות תקשורת, איפה זה דורך לה או לא דורך לה על המקום, או מה יחסי העבודה שהיא רואה. אבל אם לא היא, אז פשוט נתחיל לפי הסדר. אני מבין שהיא כנראה לא הכי בהקשבה כרגע. אז נתחיל לפי הסדר. גיא. טוב, הצוות שדורה הקימה זה לא צוות, כלומר היא אמרה אני רוצה לעשות משהו, אני רוצה להרים אירוע, והתחברה עם דני, כמו שאני מבין בעצם התחברה עם דני וזה צוות הפקות שטח. דני קולית אמור לסנחרן אותנו, ואני הבנתי שהיה איזה גאפ שדני בעצם לא נמצא פה, הוא כל פעם מאחר לפגישות, אבל הוא לא מסנחרן אני בעצם. אני רק אתקן אותך גיא, זה לא צוות הפקות שטח, היא אומרת שיש לה ניסיון במדיה, וזה צוות של מדיה.
ככה היא מתייחסת לזה. כן, היא הגדירה את זה כצוות... אחד, קודם כל אני מברך את היוזמה שלה. זה שהיא יוזמת והיא עושה זה כבר מדהים, כאילו זה כמו שכל אחד מאיתנו בא, בא ויוזם ועושה. ודבר שני, צריך לדעת איך מחברים את זה למפלגה בצורה תקינה. כלומר, בצורה מסודרת ובצורה הרמונית. ולא לשכוח שיש פה שיח מכיוונים שונים, מאנשים שונים ומסוגים שונים של אנשים, כאילו יש פה את הצד של המשפטנים שבאים מהצד של התקנון וזה אופי מסוים, ויש את הצד של החבר'ה מהתקשורת שזה אופי מסוג אחר. אז צריך לדעת להתמודד עם הדבר הזה שקודם כל אנחנו מאפשרים, מצד שני גם אנחנו צריכים להגדיר מתודות מסודרות של איך הדברים עובדים בצורה מאורגנת. כמו שאמרתי, אמרנו את זה כבר, אנחנו צריכים להגדיר את ההגדרות של הצוות תאום, ואז לעשות הגדרות לצוות תקשורת, הגדרות לצוות הקנון, הגדרות של עבודה בעצם לכל הצוותים. אני חושב שהצוותים עצמם יצטרכו ליצור את ההגדרות של עצמם, זה גם מה שדברנו. זה לא שאלות של עבודה, גיא, אני רוצה לחדד. השאלה כאן היא בכלל אם להקים צוות חדש, הוא לא חלק מצוות תקשורת למעשה, כפי שאני רואה את זה. זאת אומרת, מה ההבדל בין דורה לבין צוות תקשורת? האם יש צורך בצוות נוסף? כי זה במובן מסוים זה תנאי שלה. אני לא יודע איך לחבר זה. לא יכולה לקחת אחריות על נושאים מסוימים, והיא מקימה את הצוות והיא עובדת עם הצוות שנוח לה. בסופו של דבר אנשים עובדים עם מה שנוח להם. עכשיו, איך זה מאושר? צריך להגדיר את התקנות של איך זה עובד במול איזה צוות, ולהגדיר את התהליכים, וגם ללמד את דורה, לא להגיד לה אוי ואבוי, ולהגיד לה, תשמעי, כי קצת פספסנו תהליכים מסוימים, וללמד אותה ולהכניס אותה בצורה מסודרת בארגון. כאילו, חסר לנו עכשיו קצת סדר, כי יש גידול גם בצוותים וגם באנשים וגם ב... וגם יש חוסר בסנכרון. ויואב, כל הכבוד על העבודה שעשית בשבוע האחרון. כאילו, זו עבודה מאוד חשובה, עבודה שעשית בשבוע האחרון, בסנכרון ובשיחות שעשית עם כולם מדהים. אבל חסר הסנכרון הזה. והסנכרון הזה יושלם על ידי כתיבה של בעצם התנהלות, דרכי עבודה לדעתי. אז לא צריך כל כך לקפוץ, זה לא כזה בגדיל, זה קורה בכל גידול של ארגון, וכן צריך לדעת לבוא ולהתמודד עם זה. מה שהייתי מציע זה פשוט לבנות נהלים, אחרי שנגמור את צוות המטה, את צוות התאום, נעשה גם התנהלות של צוות תקשורת בצורה מסודרת, של צוות הקנון גם, צוות הקנון יהיה קל, כי אתם מכירים את המתודה של טבעת הדברים, אתם עושים את זה. גיא, אני רוצה להזכיר שאמרנו שכל צוות יקבע את ההתנהלות שלו באופן פנימי, אז ככה שאני לא... בטוח שזה הנושא הפנימי כל כך שרלוונטי כרגע. זה לא נעשה. אנחנו צריכים להעביר את המתודה של גם איך כותבים את הדברים, את ההתנהגות הפנימית. זה לא נעשה בצוות תקשורת עד עכשיו. אני אומר, אני מצביע על נקודת חוסר. בואו תעשו סבב ולא דיון ביניכם. אוקיי, הלאה. דינה. דינה כאן? כן, אבל הנה אורלי חזרה, אז רצית שהיא תדבר קודם כי יצא בתקשורת. אני הייתי מחוברת מהטלפון ולא שמעתי את השיחה כל כך, זה היה נשמע מקוטע. אוקיי, אז בקצרה... מה השאלה? דינה, אני מניח שאת מצויה בפרטים, רוצה למעשה להקים צוות חדש. כלומר, צוות שהוא לא חלק מצוות תקשורת. דינה? וגם לא... לא דינה, דורה, וגם לא חלק מצוות שטח. ואלף כל, השאלה שלי, זאת אומרת, למה צוות חדש, אם אנחנו צריכים, אם אנחנו לא צריכים, מה דעתך על זה במיוחד שאת אחראית על צוות תקשורת? ושאלה יותר רלוונטית זה לגבי דורה עצמה, זאת אומרת, מה התפקיד שלה בתוך צוות תאום, כי איך שאני תופס את זה לפחות, להיות ראש צוות זה גם אומר להיות... צוות תאום וגם אחריות מסוימת שנלוות לזה. יואב, שנייה אחת, טוב, לפני שאתה לוקח את הדיון למקום לא טוב, אני היום בקשר עם דורה, החלפתי את הכמה וכמה אס-אמסים, הנתונים שאתה מציג הם פשוט לא נכונים וחבל לדון עליהם, היא מוכנה לעבוד בתוך צוות תקשורת. אני לא אמרתי שהיא לא מוכנה, עמוס, אני לא אמרתי שהיא לא מוכנה. אפשר לדעת לעמוס, בבקשה לסיים את דבריו. כן. זה, לא, אתה מציג את זה, היא רוצה להיות צוות נפרד, היא צריך, לא צריך, היא לא צריך, אף אחד לא הציע את זה, הייתה איזו אי הבנה בטרמינולוגיה, היא מוכנה לעבוד במסגרת צוות תקשורת, לעסוק בתחום שבו היא מתנסית, זה הכל. עמוס, זה לא נכון, תקרא את הדברים שלה היום בקבוצה. אני, אחרי שקראתי, דיברתי איתה, ארוכות על הנושא הזה, הבנתי, כל הביקורת הייתה ברובה מחוסר הבנה. אוקיי, זה דבר שקצת קשה לשאול אותה.
אני מסכים עם עמוס מתוך מה שאני מרגיש בדור. אבל אם זאת אני אומר שצריך לעשות. חבר'ה, נו. מי מדבר? אפשר בבקשה שהמנחה יגיד מי מדבר בכל רגע נתון ושזה לא יהיה כל אחד מתפרץ? הזכות דיבור היא שלך. תודה. אני הבנתי בדורה שהיא פשוט רוצה תפקיד מוגדר כלשהו כדי שהיא, נגיד לילד עכשיו את אברהם, הם ביקשו ממנה לחתום על חוזה. אז היא אמרה, מה אני כותבת על החוזה? מה אני בכל העם? זה הכל, זה מה שהיא שואלת. מה התפקיד המוגדר שלה? אוקיי, זה לא מה שאני הבנתי ממנה, אבל בסדר, יכול להיות שדברים השתנו גם. אז השאלה היא... יואב, רגע, כן. רגע. אתה לא מקיים את ה... סליחה שאני מתפרץ ונכנס פה לעניין של פוקוס, אבל אתה לא מקיים את הסבב כמו שצריך. יש פה אנשים שמחכים לרשות דיבור, וכיוון שהם לא מקבלים, אז הם מתפרצים. מהסיבה הזאת, אני גם התפרצתי עכשיו, כי המשכת הלאה מבלי לתת לי את רשות הדיבור. אוקיי, אז בואו נעבור לפי הסבב. תור, אתה תהיה בסוף, זה יהיה בסדר? כן, אבל עכשיו תורי, כי זה כבר סוף הסבב. לא, זה רק ההתחלה. אבל זה סוף הסבב, אני חושב. דינה, היה התור שלה והיא ויתרה עליו לטובת אור. אז... בסדר, אוקיי. אני ממלא את התנצלויות כלפי דינה, לקחתי לעצמי את רשות הדיבור בגלל החוסר סדר, ושוב, כל הסיפור של דורה, זה באמת חוסר, זה באמת, נוצרו פה מצבים של אי-הבנות, כי דורה היא מאוד מאוד אנרגטית, והיא רוצה לעשות כאן ועכשיו, ודי במיידי, ובגדול היא קיבלה מאיתנו בשיחה הקודמת, לפי מה שאומרת, גם בשיחה בחווה, היא קיבלה מאיתנו למעשה את האוקיי, להתחיל לפעול. עכשיו, נכון שלפי דעתי, היא לא נכנסה נכון לצוות תקשורת, גם צוות שטח לא פועל מעשית, למעשה, זה איך אומרים, כרטיס צהוב לרכז הצוות, לא, אין ממש מה שנקרא סוג של פעילות ותיאום עם החברים, אני לא יודע אם אתמול הם היו אמורים להיפגש, אני לא יודע אם הם נפגשו, וכל זה מביא לכל מיני תהליכים של חוסר הבנות, כי אני יכול להגדיר את זה, אין לקיחת אחריות, או שאין מספיק הבנה מה תפקיד רכז הצוות בתוך הצוות. ואת הדברים האלה אנחנו צריכים לסדר, נקודה. בעובדה שעכשיו דורה פתאום נפל לה עוד פעם תיק שהיא מבינה שצריכה לחתום על חוזה. חוזה בשביל לקבל את האולם הזה. וזה כבר סיפור אחר שצריך איכשהו לפתור אותו. יחד איתה, בשיחה יחד איתה. הבעיה שלנו מספיק זמן, כי הרי הוא נקבע לראשון. זהו, אני רק אתקן אתכם, כמו שיואב אמר בהתחלה, שאני היום ישבתי ועשיתי קצת סדר, גם בהגדרות צוות מטה ותאום, וגם בנוסף למסמך של יואב כתב על זכויות וחובות חבר הצוות, אז כתבתי איזושהי מתודולוגיה של קליטת חברים חדשים לצוות, ובכלל את הסוג של נוהל. היום שלחתי את זה בינתיים רק ליואב, שיסתכל ויראה, ואם אתם רוצים, אני משגר לכם את זה עוד מעט, אבל דרור, זה דרור, כרגע דרור, לא עושה שיחה. דרור, תעצור, אנחנו בפוקוס על דבר אחר, גלשת כבר. עצרתי, אני רק מעדכן אתכם. רגע, עמוס, גם אמרתי לפני שהתפרץ לדבריי, שזה הכל, כי זה לא נושא השיחה, אמרתי את זה, פשוט לא שמעת, כי התפרצת עליי. לא, כי אני מפקס פה, ואתה זזת מהפוקוס הרבה. הלאה, דינה? דינה, מיקרופון.
כן, הדיבור עבר אליי, לא שמעתי. כולם מדברים עליך. טוב, רגע, רגע, גיא, לא לשבור את הרצף, התור של דינה לדבר, ניתן לה לדבר. כן, עכשיו תורך. כן, קודם כל שיבינו כל מה שיש לי להגיד הוא לא באופן אישי, הוא באופן על התנהלות הדברים ושאף אחד לא ייקח את זה אישי. שומעים אותי? כן, שומעים, מחכים, למוצא פיך. אוקיי. אפשר לראות את כל השתלשלות הדברים, איך הכרת ומה היה שם, ואי אפשר לבדל בין הדברים ולהגיד עכשיו זה רק בגלל חוזה שצריך לרשום. הייתה שם התנהלות מסוימת והיה שם קו מסוים. מה שאני רוצה להגיד, הדבר הוא שחייבים להבין בעצם מה אנחנו עושים כאן, מי אנחנו. אחד התקשר לשאלה של רב. דן, תסגור את המיקרופון. דני. אני מדברת או שאני לא מדברת? שומעים אותך. דברי, דברי. הדבר הוא שחלק מהחזון שלנו הוא בעצם להעביר אנשים תהליכים כדי שישתמשו בפלטפורמה שלנו, וצריך לעבור תהליכים. התהליכים האלה, חלק מהתהליכים, זה בעצם להפסיק את הפילוג ואת הפירוד, ולדעת לעבוד ביחד. כי אם נעבוד ביחד, כולנו נרוויח ממיליון ואחת כיוונים, וגם נהיה יותר חכמים. זה גם חלק מחוכמת ההמונים. עכשיו, אם כל אחד מאיתנו כל רגע יפתח כאן צוות כמו פטריה אחרי הגשם ונמשיך להגיד אני לבד, אני לבד ואני לבד, אנחנו לא עשינו כלום. לא את עצמנו, לא את המפלגה שלנו ולא התאהבנו גם עם העולם. אנחנו עדיין ממשיכים עם אותם תהליכים. על כן, אני כרגע לא רואה שום סיבה שצוות מדיה יהיה בנפרד מצוות תקשורת. שימו לב, אנחנו בסך הכל כרגע חמישה אנשים. אם חמישה אנשים לא יודעים לעבוד ביחד, לאן המפלגה הזאת הולכת? מה היא מנסה ללמד אחרים ולהביא משהו חדש לעולם? היא מפספסת וזה בעיתה עצמית. דינה, את יכולה לקצר? סיימתי. יופי. עמוס, לך יש עוד משהו להגיד? לא. או שכבר אמרת? אני עברתי, ואני חושב שכדאי שאנשים יקשיבו גם למה שאומרים. לא רק כשתורה מדבר, יופיו. אוקיי. דני היה קצת מחוץ לשיחה, אז אני לא אפנה לך כרגע, דני, זה בסדר? לא, למה? תעדכן אותו, דידה, לא ראית אותו בצוות שטח. אוקיי. היא לא רואה את עצמה כחלק מצוות שטח. אני לא בטוחה שאתה... בוא תנה דני רשות דיבור. אני אין בעיה. אולי אבל תמשיכו אתם את הדיון שאני גם קצת יותר אקלוט. אני מבין שמדובר פה על העניין של חוסר תקשורת ופיצול כזה או אחר, אבל אם תמשיכו לדבר אז אני אקלוט יותר ואז אני אגיד. אוקיי, אם אני מבין נכון, שנייה, אני אתייחס לעניין קונקרטי, עמוס, אתה הבנת מדור היום אחרי הצהריים, שאין בעיה, והיא חלק מצוות תקשורת, וכל העניין הזה למעשה פחות או יותר נפטר, ועכשיו אנחנו מתואמים? אני אקריא לך ממה שהיא כתבה לי, ממש לא משנה לי איך יקראו לצוות, ואני אכן פועלת בשיתוף פעולה עם תקשורת, עם שטח, אבל אני רודפת אחרי אנשים כל הזמן. היא עובדת, היא רוצה לעשות את העבודה שהיא יודעת לעשות, וצריכים לתת לה ולעזור לה בתאומים.
אוקיי. תקנו אותי אם איך אני טועה, אם אני טועה, זאת אומרת, זה נראה לי בשלב הזה כבר עניין יותר פנימי של צוות תקשורת ואיך שהוא עובד ביחד עם דורה? בדיוק. אני חושבת שזה, אפשר להגיד משהו? כן, כן, בוודאי. צוות שטח שהיא שייכת, לא לצוות תקשורת. אתה יכול להתקן את דניאל בקצרה מה הנושא, כדי שהוא גם יוכל להגיב, כי הוא יושב איתה בצוות שטח. אוקיי. שדורה למעשה, אני הבנתי ממנה בתחילת השבוע או שבוע שעבר, והיום כנראה עניינים קצת שונים, היא אמרה שהיא לא רוצה להיות חלק מצוות שקיים כרגע, אלא היא מקימה צוות חדש, והיא קראה לו צוות הפקות מדיה, שאגב אני לא כל כך בטוח שהוא יותר שייך לשטח מאשר לתקשורת, אבל זה גם כן צריך לראות את זה מולה, ואת זה כרגע אי אפשר לעשות. אז אני יכולה רגע להבהיר? כן. סליחה, היא גם כתבה את זה בפייסבוק. סיימת, לינה. בגלל שזה מאוד נקודתי לגבי אירועים, וזה, מה שהיא עושה זה סרטונים שהם למעשה לקדם את האירועים של צוות שטח, שהיא, כרגע זה אירוע אברהם. אז אני לא בטוחה שזה שייך לצוות תקשורת. אני גם בעצמי לא יודעת איך לסווג ואיזה תפקיד לתת לה. טוב, זה שאלה אולי קצת מספיקה להיכנס אליה. אז אם אני כן אגיב, אז אני כבר יותר בעניינים. הייתה לנו פגישה, ואנחנו נפגשנו אתמול, ובדיוק התייחסתי לנושא הזה, תהליך של באמת איך, אני גם בהחלט לא בעד פיצול וכל אחד שעושה, כי בא לו לעשות, ולא רק לגבי דורה, אלא בכלל. צריכים לעבור דרך מסננים מקצועיים, והסטנדרטים צריכים כבר, צריך להתחיל להתקין סטנדרטים כמו שצריך. אנחנו פה בתהליך חיובי, לדעתי, של יותר ויותר של להבין מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות. אז אני חושב שגם עד יום שלישי הבא שאנחנו ניפגש בחווה, הדברים יהיו אפילו עוד יותר ברורים, ואני רואה פה איזשהו תהליך כן, של ענות על העניין. אוקיי, עוד מישהו רוצה להתייחס לנושא? כן, אני רוצה... קדימה, דינה. משהו מאוד קצר. ברגע שיש סרטונים, לא משנה בשביל מה זה, ברגע שיש שם מסרים, זה צריך להתנהל בתקשורת וזה צריך לעבור תחת חוות דעת. לגמרי מסכים, לגמרי מסכים, הדברים צריכים להיעשות בצורה נכונה, וכמו שאמרתי, אנחנו דיברנו על זה, והיינות לגבי הדבר, ואנחנו נשב על הדברים ועל הסרטונים מסודרת. אני בהחלט אמרתי, קודם, שאני חושב שבא כל מה גם מפלגתי, כן, חייב לעבור קפיצת מדרגה, זה הכל. אוקיי, גיא? במקצועיות, כן. מכיוון שעברנו תהליכים כאלה כבר, ואני אומר, זה תהליכים שעוברים כל ארגון, הייתי מאוד מציע שכל הרכזים של הצוותים שנמצאים פה, יתחברו לנושא של כתיבת הגדרות של הצוות תאום. ברגע שנגדיר הגדרות צוות תאום ונעשה מתודה ותהליך מסודר על זה שנגדיר את הגדרות צוות תאום, אני חושב שמאוד חשוב לרדת ולעשות הגדרות צוותים בנפרד, כל צוות שעשה את ההגדרות שלו, להבין את התהליך ולשכפל את זה בתוך הצוותים וגם ללמד את האחרים. זה יפתור הרבה מאוד צרות והרבה מאוד בעיות, ואנחנו צריכים לעשות את הרענון הזה. אוקיי?
צריך מישהו שבעצם אחרי התהליך שיבוא בצוות תיאום, אני באמת מציע שכל אחד יעשה את זה בצוות שלו ויכתוב מה התהליכים של הצוות הפנימי שלו. תודה. יואב, אני יכול להגיד לענות לגיא? כן. זה לא דיון, למה לפתח על זה? בואו נתקדם למה שרצינו לדבר. יא, תכף נסגור, זה תן לדרור רק... טוב. כי זה חלק גם במסמך. ככה אנחנו גולשים מנושא לנושא, מנושא לנושא, ולא סוגרים שום דבר. לא, זה אותו נושא, עמוס. טוב. אותו נושא, עמוס, גיא אמר משהו. אפשר רגע להתייחס אליו? זה בדיוק אותו נושא. סע, קדימה. לדעתי לא, אבל סע. טוב, גיא, אנחנו למעשה כבר התחלנו בתהליכים האלה, בדיוק כמו שסיפרתי מקודם, נשקף את זה, עמוס כבר התחיל גם בריכוז של כל מה שכתבנו, את זה הוא גם כבר העלה, ואנחנו בעצם נמצאים בתוך התהליך. סיימתי. אוקיי, אפשר לעבור עלה? מה המסקנה מהדיון הזה? איזה תפקיד נותנים לדורה? המסקנה היא שדורה חלק מצוות תקשורת או צוות שטח בעיניי לפחות, זה לא ברור, אבל זה גם יותר תלוי בה, לפי דעתי, מאשר בנו. ולגבי תפקיד רשמי, חתימה מול חוזה, זה אפשר להמציא תפקיד, זה גם לא כזה... היא מקשיבה לשיחה ודרך היוטיוב, כי אין לה איך להתחבר עם אוזניה. היא אומרת שזה צוות שטח וזה הפקות מדיה של שטח. אוקיי, הצוות שטח. ולגבי תפקיד, אז שתקרא לעצמה איך שהיא רוצה בהקשר הזה. אני לא חושב שיש לנו טייטלים לחלק או משהו כזה, ואם השאלה זה לחתום על חוזה, אז אפשר להמציא גם טייטל, או אפשר לכתוב רק איזה צוות כמו שהיא רוצה. זה ממש לא העניין. אבל זה חייב להיות מתואם מול כולם, מה זה מה שהיא רוצה, כאילו... אני לא רואה בזה צעד נכון, אני חושבת שזה שייך לצוות תקשורת, ואם דני רוצה להצטרף בעניינים האלה של תקשורת, הוא יכול להצטרף אלינו לתקשורת בעניינים של האירועים, אבל זה עניין של צוות תקשורת, אני לא מבינה את זה. מדיה... אפשר לעשות סבב ולשאול מה קורה. טוב, נתחיל את הדיון מחדש. כן. לא, אני חושבת שיש שתי הגדרות, אחד זה דינה אומרת תקשורת, שתיים זה דני אומר שטח, הפקות מדיה. אני אומר עוד דבר, לנשום. לנשום רגע והכל מסתדר, רגע דין, יש שלושה שבועות פה עושה ורצה ומדהים, מדהימה, מדהימה, מדהימה. לנשום רגע, הכל יסתדר, ודני עובד איתה ואורלי עובדת איתה, והיא תקלט למקום שיהיה הכי כיף לה להיות בו. ולא צריך לשבור כל כך את הראש. אבל גיא, זה לא רק עניין של כיף, יש משהו במה שדינה אומרת, שאם יש צוות תקשורת שאחראי על המדיניות התקשורתית, אם נקרא לזה ככה, אז זה תחת המנדט שלו, לא יודע איך לנסח את זה. יש כאן נושאים שהם בהרבה יותר מהותיים. אני אמרתי, אם זה קטע של הפקות שטח, של תיעוד, של איזה אירוע, אבל ברגע שיוצאים סרטונים עם מסרים וסלוגנים, זה צריך לעבור בצוות תקשורת. אם דני רוצה גם כן להצטרף בקטעים האלה בשמחה, אבל זה צריך לעבור דרך צוות תקשורת. אני... רגע, בואו ננסה לקיים איזה דיון מסודר. רגע, שנייה, okay. שנייה. אני חושב שזה בדיוק מסוג הדיונים. עוד פעם, בואו נזכור שההנג-אוט מיועד לדברים מסוימים. דברים כאלה, אני חושב שהמקום שלהם לדיון מסודר זה ביום שלישי, כשאנחנו נפגשים פנים אל פנים. ככה נראה לי, אחרת זה לא נגמר. אין לי שום בעיה להצטרף לת... אתם רוצים לפתור את זה ביום שלישי הבא, את השאלה הזאת? זה גם מתוזמן לאז. זה מתוזמן, ואני חושב שחבל להרחיב פה, כי יש לנו שיחה על זה כבר, דיברנו על זה שאנחנו מדברים שם על הנושא הזה. להעביר את זה, אבל זה עוד פעם. בשאלה למה אנחנו משתמשים בהנגאוט, לנהל את הדיונים האלה דווקא, או לעלות אישויים. אני חושב שצריך לעשות ההפרדה בין מה מדברים איפה. אוקיי, הלאה. הנושא הבא זה צוות טכנולוגיות החדש, שיצטרך לקום. וגיא, אני מעביר אליך לנהל את החלק הזה של השיחה.
אוקיי. טוב, טל, כמו שאתם יודעים, יש לו עומס, גם לי יש עומס, ועדיין לא ברור העתיד שלנו. בכל מקרה, יש בעיה עם הנושא של הדליב. כלומר, אחד מההבנות שהבנתי שזה שדליב היא מערכת לקבלת החלטות. מה שאנחנו מפתחים שם, מה שמפותח שם כרגע, זה מערכת לקבלת החלטות, וברמה הטכנולוגית אנחנו צריכים פתרון הרבה הרבה יותר רחב לרמת מפלגה. כלומר, הדליב עצמו הוא הצלחה מבחינת כולם, כי התחלנו מאיזה קבצי אקסל, אם מישהו זוכר, לפני שנה וחצי, שנתיים, עם קבצי אקסל שדירגנו, ועלינו באיזה תהליך הזוי, איך אנחנו בוחרים דברים. אז יש לנו הצלחה שזה הדליב, אבל מעבר לדליב, יש עוד סוגיות שאנחנו צריכים טכנולוגיה שתפתור בעוד במפלגה. זאת אומרת שיש את אתר האינטרנט שעומד באוויר, עוד לא פתחנו אותו וצריך לתחזק אותו. יש את הקבלת החלטות, כלומר הצבעות, הצבעות שהן הצבעות פנימיות, ומערכת הצבעות שהציבור יכול להוסיף רעיונות שצריך לעשות. יש מערכת של CRM שצריך להתקין פה. מערכת CRM שמנהלת את הלקוחות עצמם. בקיצור, זה תשתית הרבה יותר גדולה אם אנחנו רוצים להיות מפלגה רצינית. זה משימה שהיא גדולה על בן אדם, וחשבתי שהפתרון הכי נכון זה להרכיב צוות טכנולוגיות על כזה, שישלב בין מוצרים שונים מהארץ ומהעולם. הסכימו להצטרף לצוות הזה עד עכשיו אהרון פורט, חגי פולקמן, אהרון פורט בא מהתחום הזה, הוא יודע, הוא בא מהכלי של אנו, והוא מבין את הנישה בצורה מאוד עמוקה. חגי פולקמן, אתם מכירים, הוא בא עם הקורפליי, טל, ירון, עם הצד של הדליב והקבלת החלטות משותפות. יואב שמכיר כלים מחול, אני שמכיר כלים מהארץ ומחול. עמוס יצטרף, ועמוס, אני אשמח שיהיה לו זה תפקיד מוגדר, שגם השילוב של המערכת הפצה של המסרים הפנים ארגוניים. ונצרף אנשים לצוות הזה שבעצם ישקול ויבין איך בונים טכנולוגיה רחבה שצריכה להתאים למפלגה שלמה. מכיוון שחלק מהאנשים שם הם בעצם ונדורים, ונדורים שהסכימו להביא לנו ולהתנסות עלינו בטכנולוגיה יחד איתנו, אנחנו צריכים גם אנשים מהמפלגה שהאינטרס הבלעדי שלהם שהמפלגה יהיה לטוב, ושנוכל להרכיב בעצם את המוצרים הנכונים. אז בינתיים מהצד הזה יש את עמוס ואת יואב, ולאט לאט נפתח צוות טכנולוגיות ונבין גם לאן, איך אנחנו מגדירים צוות שהוא דדיקטד למפלגה והוא משלב בין כל הכלים השונים. לאן יוביל יום אני לא יודע, בינתיים הקבוצה התאספה בוואטסאפ ותהיה לנו פגישה, אנחנו נארגן פגישה דרך הוואטסאפ, אני אשמח לעזרה בארגון שם של הפגישה, יואב, קצת. בסדר? יואב ועמוס. גיא. מכיוון שאני רושם את הסיכום, ואתה כדרכך בקודש רץ מהר, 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 ומכניס המון, המון דברים ונתונים בבת אחת כך שאני אפילו לא מספיק לרשום אותם, אז בבקשה, עוד פעם, על איזה מין סוג צוות אתה רוצה שחברים יצטרפו אליו, נתת לו איזה שם שהוא לא ברור ולא מובן. אז בבקשה, קצת יותר לאט, שאפשר יהיה... נפתח צוות שנקרא כל העם, המטה הטכנולוגי. עוד פעם, אתה נכנס באמצע. אתה דיברת, אני רוצה להבהיר פה את הנקודה. אתה דיברת על הקמת צוות על, שבו הכנסת כמה וכמה חברים, אוקיי? ואתה אומר שבמקביל לצוות הזה, אתה רוצה שיהיה עוד צוות, נכון? ככה הבנתי? לא. צריך להיות צוות אחד, שהוא צוות שמרכז טכנולוגיות עבור המפלגה. ומחבר את הטכנולוגיות הכי נכונות, אם זה CRM, אם זה אתר האינטרנט, צוות שמרכז את התשתית הטכנולוגית מאלף ועד תף. יש לנו פה... אני רק אתן את התשתיות, אוקיי, עכשיו זה מתחיל יותר מובן. רגע, אפשר שאלה? מי המנחה? רגע, אורלי, תני לי לגמור את הקטע הזה, לסכם. מי המנחה? לדרור קודם להביא, אבל שנייה אחת, בואו נסיים ש... יואב, אתה קטוע. יואב, אי אפשר להבין אף מילה ממך.
לרשום, ואם הוא גם לא... יואב, לא מבינים אותך רגע. עמוס, אתה יכול בינתיים להנחות במקום יואב? קדימה, בואו, תמשיך, נו. רגע, דרור, אתה יכול לסגור את העניין של הפרוטוקול? בסך הכל הוא רוצה להקים צוות טכנולוגי, להתאפל בכל התשתית של המפלגה. זה רשום כבר, אבל הוא אמר עוד משהו בהמשך. לא חייבים לרשום כל מה שהוא אמר, זה מספיק בשביל הפרוטוקול. עמוס, אני לא רושם הכל, אני... השיחה מוקלטת, יואב. אני מנסה להתמקד בדברים חשובים. מה חסר לך? את מה שהוא אמר אחרי הצוות שמרכז את התשתיות, מה הוא רוצה שנניח שאתה ויואב וזה, באיזה עניין יצטרפו? שאנחנו נהיה נציגי, נראה את האינטרס של המפלגה, כי היתר באים כל אחד עם טכנולוגיה. אוקיי, בסדר, תודה. אפשר שאלה? כן. אני אשמח להגיד עוד משהו אם אפשר. אני עושה את האקט הזה כמקרה חירום, בתור גיבוי שאני עושה לכל צוות שיש פה. אני אצור את הפגישות האלה ואני אצור את המתודה הזאת, ואני אשמח מאוד, עמוס, יואב, לעזרתכם בריכוז של הצוות. אם זה בסדר, או כל אחד, כלומר, לא פשוט לי כאילו לקחת את האחריות הזאת בנוסף. אז אני אשמח לעזרה שם בריכוז של הצוות. תודה. אורלי? כן, רציתי לשאול את גל, למה זה לא יכול להיות צוות טכנולוגיות? למה זה צריך להיות צוות טכנולוגיות על של כל העם? זה צוות היחידי שיש כרגע לטכנולוגיות. לא, אבל זה לא צוות חדש בעצם. זה חדש. אבל זה יכול להיות מוגדר צוות טכנולוגיות, כי הטכנולוגיות הקודם מתפרק. כן. זה צוות טכנולוגיות. בקיצור, הוא נקרא צוות טכנולוגיות. סבבה. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו אחד, שכחלק מהצוות הטכנולוגיות החדש, אני גם ביקשתי מגיא שינסה למצוא פתרון להצבעה שאנחנו צריכים להתחיל לקיים החל בשבוע הבא, זאת אומרת, פתרון מהיר להצבעה הקרובה לפחות בינתיים. אני מבין שהוא עדיין לא עשה את זה, או לא יודע אם הוא יכול, אז לכן הוא צריך את עזרתנו בזה. אני התעדבתי גם לנסות למצוא פתרון עד השבוע הבא, ואם מישהו אחר גם כן יכול לעזור בחיפושים, אז שיציע את עצמו. מה הפתרון? מה העניין? אנחנו צריכים לבצע הצבעה החל משבוע הבא, הצבעה על סעיף 5, ואנחנו צריכים כלי שישמש אותנו בהצבעה הזאת. דלי, לא בסדר? עד כמה שאני מבין מגיא, לא בטוח שהיא תשרת אותנו בעניין הזה. צריך לבדוק בעצם איך זה מתבצע. אפשר להוסיף הצבעת חוכמת המון, וצריך לראות שזה באמת נעמד ועומד יפה. זה יכול לשרת אותנו לגמרי, אדלי, כן. אז צריך לבדוק את זה ולסגור את זה. בוא נעלה את זה, כן, בצוות טכנולוגיות כבר נעלה את זה, בסדר? אוקיי, ואנחנו נדע את התשובה מחר, אני מניח לכל המאוחר, ואם הדליב לא תוכל לתמוך בנו, אז אנחנו נצטרך למצוא כלי חדש. כלי שישמש אותנו לפחות להצבעה הזאת, כלי זמני, הוא לא חייב להיות הכלי הכי מתוקם. נכון. תשמש אותנו. אוקיי. רגע, אני רק רוצה להגיד... אני רק רוצה להגיד שאני פשוט דרך הפלאפון, אין לי חיבור אינטרנט ישיר, אז הוא עושה לי כל פעם פעילות שלי. זהו, רק שתדעו. דינה? כן, בגלל שאני לא בקיאה בשמות, אני רציתי להבין, צוות הטכנולוגיות החדש, זה צוות של אנשים... מעשית, מתכנתים וכל זה מעשית, או שזה צוות הוגה דעות וכאלה? גיא? זה צוות היגוי לכל הטכנולוגיות שקיימות, החיבור של הטכנולוגיות, וזה חבר'ה שאיכשהו ביחד, אני מקווה שנצליח להגיע למצב שאנחנו מעמידים, כולם מאמינים במפלגה הזאת, בסך הכל, והם רואים שיש לנו יציבות ושאנחנו ממשיכים לאורך זמן. אנחנו צריכים להראות שאנחנו, כאילו בסופו של דבר, האחריות של הטכנולוגיה, האחריות שהיא באה עלינו.
זה לא משנה במה נעבוד, והצוות הזה אמור להעמיד את הטכנולוגיות, וגם כמובן כל אחד יש לו את האינטרס שלו, שלא נחשוב אחרת. אז לכל אחד מהתוכנות האלה, כאילו יש להם מקום גם להתנסות עלינו, ולהיות מוצגים איתנו, ויש להם אינטרס לעבוד איתנו מצד אחד, מצד שני, כאילו אנחנו צריכים לדעת לשמור איתם על תנאים שיבטיחו אותנו כמו שצריך, שלא נעמוד פתאום באיזה מצב שהטכנולוגיה לא קיימת. גיא, שנייה, גיא, היא לא שאלה את זה, התשובה היא שחלק מהאנשים, רובם הם אנשים טכנולוגיים שבאים עם מערכות משלהם, ויש שם שניים שזה יואב ואני שלא מבינים הרבה בטכנולוגיה. שני מתכנתים שעובדים על כאילו מערכת, שזה המקצוע שלהם, ושניים שלא, כן? זה ארבע ושניים, כן. לכל אחד מהאנשים שם יש גם צוותים שעובדים על המוצרים שלהם. החבר'ה האחרים, יש צוותים אחרים הרי שעובדים, יש צוות שעובד על הדליט, יש צוות שעובד על הקורפליי, אבל צריך איזה צוות שמחבר בין הטכנולוגיות, זה הרעיון, שייתן פתרון מלא למפלגה. הדליט זה לא פתרון מלא, כי חסרים עוד דברים שהמפלגה צריכה. גם הקורפליי זה לא פתרון מלא, אבל ביחד הם משלימים איזה תהליך מסוים. ויש עוד CRM שצריך להתקין, ודאטאבייס, אז הצוות הזה ידון באיך נותנים פתרון מלא למפלגה עם כל הכלים השונים. דרך אגב, יואב מבין, ויואב עבר איתי על הרבה טכנולוגיות מחול, והוא בא מכנס מחול עם הרבה טכנולוגיות שקיימות מחוץ לארץ. אז, וגם עמוס מבין בדברות של כאילו, בכל אחד יש איזה משהו טכנולוגי פה בצוות. וזה מאוד חשוב שאנחנו נביא את הטכנולוגיה שלנו, או שאפשר פשוט להשתמש בטכנולוגיה קיימת? אני שואל... לנו אין טכנולוגיה. כן, אבל זה חשוב שאנחנו, המפלגה שלנו, תפתח אותה, או שאפשר פשוט לקחת טכנולוגיה שקיימת כבר בעולם וליישם אותה אצלנו? כל האופציות פתוחות. וזה בדיוק יעסוק הצוות בתור התחלה. אוקיי. עוד שאלות לגיא? לא שאלות, גם אני לא מבין מה למה בכלל עכשיו, זה עוד פעם השאלות האלה, אבל שיהיה. אבל אני בכל חושב גיא, אולי ליום שלישי, 5 דקות ככה רק להסביר לכולנו באמת איפה כל העניין הזה של הטכנולוגיה עומד, כי בסך הכל אנחנו מפלגה שהטכנולוגיה פה זה אחד אם לא הבסיס המרכזי שלה, אז אני אשמח להבין איפה אנחנו עומדים פה בעניין. אני רק, יכול להיות שיש לי עזרה בשבילך, יצרתי קשר עם החבר'ה של ברני, ויכול להיות שיבוא לך משם הישועה בצורת תכנתים ואנשים שמבינים. מה שאני מנסה להגיד, דני, שאני מעדיף להשתמש בכלים, שהדליב יהיה כלי, שזה יהיה כלי. אנחנו נמצא לזה פתרונות בצוות טכנולוגיות, ואנחנו נדווח ביום שלישי הבא מה השקרה. יש לי שאלה. לגיא? כן. לגבי המוכנות של הדליב להצבעות, מתי נוכל לדעת, פחות או יותר, מתי נוכל להתחיל? לפתוח בהרצת ההצבעות, פחות או יותר, אם יש כבר איזשהו מידע או אופק בנושא? יואב דיבר על זה לפני 5 דקות. אני ברמה האישית מאוד עסוק כרגע דרור, ואני אשמח שמישהו יתפעל את הנושא הזה בצוות טכנולוגיות. אנחנו נדאג לתפעל את זה בצוות טכנולוגיות. אני אישית מאוד עמוס כאילו כרגע, סליחה. אבל אני אדאג לזה שמישהו בצוות טכנולוגיות יתפעל את זה. אוקיי. זאת אומרת, אני מבין, אין כרגע סוג של אופק בזמן לטווח הקרוב. יש אופק, אבל אני צריך ליצור את המשאילת פשוט, זה לא ביג דיל. ואני מציע שביום שלישי הבא אנחנו פשוט נדון בעניין ונבין איפה אנחנו עומדים בצורה מסודרת. דני, לא הכל אפשר לדחות ליום שלישי הבא, תן לי קצת לנהל את המפגש בכל זאת. זה עניין שצריך לפתור, כי בשבוע הבא כבר מתחילות ההצבעות. אז לא את הכל אפשר לדחות לשבוע הבא, זה לא שיטה.
לא, אבל דברים עקרוניים ומהותיים כמו הטכנולוגיה שלנו. זה עניין עקרוני ומהותי כבר לשבוע הקרוב, דני, אם אתה לא... טוב, טוב. אני יכול להציע משהו במקרה הזה, ככה לגשר בין שניכם? ההצעה שלי אומרת ככה, אנחנו צריכים לראות מבחינת הטכנולוגיות איך זה עובד. אם לא נקבל במהלך הזמן הקרוב תשובה, אז נצטרך כנראה לדחות בטיפה את מהלך ההצבעות. הוא פתרון ברור ונדע שהכל בסדר. אנחנו הרי לא נפשל את עצמנו בקטע הזה, רק בגלל שאנחנו לוחצים עכשיו, עכשיו, עכשיו. לא, אבל אפשר לעשות דברים מהר, ויש גם כלים זמניים, כמו הבנתי מגיא, דרך גוגל וכדומה, שאפשר לפחות להצביע בינתיים. כן, כלים שהם אולי טיפשים במובן הזה שהם רק מערכת הצבעה, הם לא מערכת דיון ולא לא יודע מה, אבל צריך לבדוק אותם. ואולי לעשות דרכם רק את ההצבעה כרגע. בגדול, אם תסתכלו על זה, אנחנו, הכלים הטכנולוגיים אמורים לשרת תהליכים מתודולוגיים. אם אנחנו לומדים להתנהל, כלומר, הכלי ישרת התהליך, צריך עכשיו הצבעה, יש כמה כלים שיכולים לעשות הצבעה. אז אנחנו פשוט נבחר איזה כלי, זה לא משנה, אנחנו לא צריכים כלי אחד. יכול להיות שיהיו הרבה כלים בדרך. נכון, אפשר לעשות הצבעות, נו באמת, חבר'ס. מה? אני אומר, אני לא מבין, אתה צודק בעניין הזה. כאילו שההצבעות תלויות אחר, אפשר לעשות הצבעות גם בלי הדליב וכל השם. אפשר לעשות גם באקסל, כאילו, זה המתודולוגיה יותר חשובה מאשר הטכנולוגיה. אפשר גם בטלפון, באמת. יש לנו מספיק כלים, יש לנו מספיק כלים, זה לא כזה בגדיל, תירגעו. יואב, אולי תתקדם קצת עם הדיון? אני רציתי להתקדם. אוקיי, אז סגרנו את הנושא הזה, והנושא הבא זה דני, שיספר לנו מה הולך להיות בשבוע הבא. מה שהולך להיות שבוע הבא זה אירוע שמבחינת מבנה ותכנים הוא בדיוק מה שדיברנו שנעשה באספת עם היותר גדול. אנחנו קוראים לאירוע באברהמס, זה אירוע קטן של אספת העם. אבל אנחנו קוראים... אני לא מדבר על האברהמס. דני, לא על זה אנחנו מדברים. אז על מה? יום שלישי היה הפגישה, הפגישה החודשית בחווה. נו, על מה מדברים? על הפגישה בשבוע הבא? כן. מה לגביה? אתה היית, אתה אחראי על התוכנית שלה, לא? יש לנו איזה, אני לא, יש תוכנית מיוחדת ליום שלישי הבא? אתה אמרת שאתה תיקח אחריות על זה. לא, אבל על איזה תוכנית אתה מדבר? על הפגישה בחוות גן עדן. מפגש פעילים. בסדר, האמת היא שלא דיברתי עם גל, אבל אין איזושהי הכנה מיוחדת למעט המקום של להיות בו. אנחנו לא עושים איזה משהו מיוחד. סדר יום. שכן יהיה סדר יום. סדר יום, אני חושב שיש לנו, זה הצעות של אתם תעלו לדיון מה רוצים לדבר ביום שלישי. טוב, אני חושב שיש... אני מבין שלא, שאין סדר יום, שלא הכנת, בסדר, אוקיי. אין סדר יום, לא, לא הכנתי רשימת נושאים, לא. לא רק רשימת נושאים, אבל אני למשל, אני זוכר ששבוע שעבר אמרת שתיקח את זה אחריות. בגלל שזה מפגש שהוא לא שיחה עכשיו רגילה שיש רשימת עושים, אז אני למשל הצלחתי להעביר איזה תכנים מסוימים, והיו אחרים שרצו אולי לעשות עוד דברים, ואמרנו שזה יותר מסודר ויותר מובנה, אבל אני מבין שזה לא הולך להיות ככה. זה הולך להיות, תשמע, אתה זה שאמרת שאתה רוצה לתת חצי שעה, נכון? נכון. יפה, אז תן את החצי, אני חושב שהייתה הסכמה לגבי זה, עד כמה שזכור לי לפחות, שתעשה את החצי שעה שלך, ואנחנו אחר כך נמשיך לדון בדברים שיש לדון בהם. הטכנולוגיה, האירועים, שני האירועים שאמורים וכו'. מה, יש חסר על מה לדבר? בקיצור, בואו נתפקס רגע. דני, אתה תעלה לנו סדר יום לפני הפגישה?
עם אפשרות להוספת נושאים. אני אעלה את מה ששאב. דני, אני לא שומע אותך. יש את יואב שעושה את החצי שעה שלו. רק אני לא שומעת אותו? יואב. יואב, אולי תשאיר את זה, שיכין את ההצעה, אז דבר עליה, עכשיו נחשוב מה זה, בוא, אין לך סיף. אין מתי לדבר עליה, השבוע הבא זה הפגישה, זה... שיכין משהו, על מה מדברים? אני גם לא יודע. טוב, נו מה לעשות. למה לא לעלות פשוט סקר בצוות תאום, לרסל שיחה ושיצביעו עליו ושיעלו כל כך רגיל, כאילו, ולהכניס בנוסף לזה את ההרצאה שלך ולסגור עניין. בדיוק. רק מישהו צריך לדבר עם גל, להזכיר לה שזה יום שלישי אנחנו שם, כי היא לא מחייב שהיא זוכרת שקבענו כל חודש. בסדר. דני, אני רשמתי ככה, דני יכין... דני יכין סדר יום וסקר להוספת נושאים, נקודה. עכשיו, שאלה שלי בנוגע לפרסום המפגש הזה, כמו בחודש שעבר, זאת אומרת, צוות תקשורת ערוך לזה? בעיקרון יש איבנט חוזר, אני אפיץ את זה שוב. אוקיי. אפשר לעבור הלאה, כן? הנושא הבא זה בעצם ההמשך של הדיון שהתחלנו בו בשבוע שעבר. אפשר שאלה? לנושא הקודם? כן. זה פתוח לחברים שרוצים להצטרף לצוותים או שזה סגור? אם אפשר לעשות סבב זה יהיה נחמד. אוקיי. עמוס? מה אתם רוצים לדבר? על מה מדברים? רגע, צריך להגדיר את הנושא שיהיה קודם כל ברור לכולם שאנחנו מדברים על אותו נושא לפני שאנחנו עושים הצבעה. אז קודם כל, בבקשה להעלות את השאלה ולעבור בסבב שכל אחד בדיוק הבין על מה מדובר. אני מבקשת, לפני הצבעה. אוקיי, אני חושב שהשאלה של גיא הייתה ברורה, אבל גיא, אתה יכול לשאול אותה עוד פעם בצורה ברורה, אם זה לא היה מספיק ברור? כן, הייתה לנו התלבטות במפגש הקודם, אם לפתוח את זה החוצה לגמרי, לפתוח את זה רק לכאלה שרוצים להצטרף לצוותים, או לסגור את זה בכלל רק לחברים. אז שאלתי מה לגבי המפגש הזה, התכנים אני מבין שאפשר לבנות כמו תמיד, אבל מה לגבי הפתיחות של המפגש, ואם מזמינים אנשים נוספים להצטרף? לדעתי, מי שכבר בפנים או חצי בפנים ורוצה להצטרף, כדאי להזמין אותו, שיתרשם, שנכיר, שהוא יכיר. דינה? שנייה, אני רוצה עוד לחשוב. אוקיי, דרור? אני חושב שאם יש מועמדים להצטרפות, אז בהחלט אפשר להזמין. בהחלט אפשר להזמין. אנחנו לא קאט סודית או משהו כזה. אורלי? אני גם חושבת שכדאי להזמין אנשים ש... אולי כדאי אבל שידעו קודם מי זה כל האב, ולא רק אנשים שממש לא יודעים מי אנחנו. אנשים שרוצים להצטרף לפעילות, כן. דני? אני חושב שאפשר בהחלט להזמין, וכמו שאמרתי גם קודם, הם באים פשוט גם בקטע של להכיר צ'יפ. שהם יכולים להתרח עשייה הצבעות בשלב זה. זהו. וגל, ועקוב, זה בסדר מבחינת גל, אנחנו ביום שלישי שם, המקום בסדר, סגור. איזה צוות שטח, צוות שטח בשטח, אה? במקום, בודק את העניינים. מתקתקים. יואב, אתה אולי לא שמעת, דני, כשנפלת הוא גם אמר שמבחינתו זה בסדר. כן, אני הבנתי את זה. גיא?
לא משנה לי, כאילו, מה שיוחלט. הכל בסדר לי. אוקיי, גם אני לא משנה, פחות או יותר, זה גם כבר לא משנה. אני חושב שיש החלטה, נכון? יואב? כן. דינה, הגעת את כלל החלטה? נכון, דינה ויתרה. אני חושבת שזה צריך להיות סגור רק לחברים. מה זה חברים? חברים שפשוט רשומים בצוותים, גם אם הם לא פעילים, אבל הם חברים בכל העם. אוקיי. מה מעניין הקולות? דרור, אתה רשמת? לא, לא רשמתי, אבל הרוב בעד, ממה שאני הבנתי מרוח הדברים, הרוב בעד להזמין חברים של האספה הכללית, בעיקר חברי צפתים, ובמידה ובמידה ומביאים אורחים חיצוניים, אז התנאי היחידי זה להכין אותם לפגישה כזאת, ולהסביר להם קודם כל מה זה כל העם. אני יכולה להגיד עוד משהו? כן? כן. תודה. ככה, אני חושבת שהפגישה הזאת זה פגישה קצרה, וזה בעצם אמורה להיות פגישת עבודה, ולכן אני חושבת שבגלל שאנחנו יושבים במעגלים ואנחנו גם נותנים רשות דיבור לאחרים, זה גם לוקח זמן וזה גם יכול להוציא מפוקוס, וגם הרבה פעמים זה יכול גם ליצור איזושהי חוסר הבנה בכלל לגבי מי אנחנו. הדבר הוא שיכול להיות שאם אתם מחליטים כן לפתוח את זה, אז אולי לדסקס על סדר דיון שיהיה מובנה ולא פתוח לכולם, אלא שהם יוכלו להשתתף, בוודאי לשבת איתנו, להקשיב, ואחר כך אנחנו נפתח גם את הדיון לאנשים החדשים שמצטרפים, כי מאוד חשוב שזה יהיה פגישת עבודה ולא נצא מפוקוס. אוקיי, אני רק רוצה להגיד שבזה פחות או יותר אני מקווה לעסוק בתחילת הערב, זאת אומרת, בשאלה של דיון במרחב הפיזי. ואני גם חושב שבנושאים שיותר רלוונטיים לצוות תאום, כלומר, שהם נושא עבודה, אני לא כל כך רואה טעם גם לשאול אנשים שהרגע הגיעו, כי אני לא חושב שהדעה שלהם צריכה להיות שווה משהו, כי הם רק הרגע הגיעו. אבל בנושאים שהם יותר קשורים ויותר פתוחים, אז כן, אני חושב שזה כן חשוב לשתף, לתת להם לגרום להרגיש חלק. אני מסכים, יש דברים שהם יכולים להיות חלק להגיד, ויש דברים שלא, כמובן. גם. אוקיי. אז הנושא, אין עוד שאלות בנושא הזה, נכון? הנושא הבא זה, אם עדיין יש לכם כוח, אני לא יודע, זה בעצם ההמשך דיון בעניין העקרונות של צוות תאום, מה האחריות של החברים בצוות, ובהמשך גם איך מקבלים החלטות, ואולי עוד קודם זה גם נושא של מה ההגדרות של צוות תאום. השאלה אם אתם רוצים להמשיך בזה עכשיו. אני הייתי מציעה לדבר על האירועים שעוד שבוע יש אותם, לפחות שתתקנו במה שקורה. אוקיי. מה שדני התחיל לדבר. שאלה אם יש למישהו מידע יותר ספציפי, כי דורה לא נמצאת. אני רוצה להציע, אני מסכים עם אורלי שכדאי לדבר על האירועים. דני צוות שטח, הוא רכז הצוות, מה זה דורה? אוקיי. אני מחזק את אורלי ואני אשמח להמשיך את התהליך הזה של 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 תאום בחבה בשבוע הבא, של ההגדרות של צוות תאום, שנהיה ביחד. ולסגור את זה שם בצורה מתודית, ואני מוכן לקחת על זה את האחריות של הריכוז של המפגש. אוקיי, דרור, רשמת שגיא לוקח את זה על עצמו? רגע, מה? עדיין לא שם. לסגור את התהליך, שפתחנו בנושא של הגדרות צוות תאום, במפגש בחווה. זה חלק מהנושאים בחווה, נו, מה? כן, כן.
מעלה. אוקיי. אז דני, יש לך מידע על האירוע בראשון לראשון? המידע הוא כדלקמן. גיא, חמש עד שמונה דקות להצגת, בגדול, כמו שאמרתי, המרכיבים והתכנים הם כבר הפורמט של גם שתן ראשון לראשון וגם של מפגש גדול, יהיה באירוע אחר, יהיה כבר אספת עם. אז מחולק לקטע של הצגת המפלגה, הצגת הטכנולוגיה, חלק של שאלות תשובות וחלק של פנייה וגיוס פעילים. זה החלק הרציני של הערב, ואחר כך יבוא קטע קליל יותר של סטנדאפיסטים שדורה מביאה. טיילור, ביקשתי ממנו שיבוא לצלם ולהקליט. חלק מהחומרים אולי כבר יתחילו לשמש אותנו לכל מיני סרטונים כאלה ואחרים של פרומושן. להתחיל לאסוף בקיצור חומרים, להתחיל לאסוף חומרים. זה מה שמחכה לנו פחות או יותר בראשון לראשון. קשבת אותו דבר, כן. טוב, שאלות, אבל אולי אני אתחיל עם שאלה. מה שלי לא ברור זה א' כל, מי מדבר מטעם המפלגה חוץ מגיא, אם יש בכלל מישהו כזה, או אם יש מישהו שמעוניין גם, אני לא יודע, כלומר, כן. אם אני מבין נכון, הערב בנוי לפי מה שאתה תיארת, לפחות מה שאני מבין זה סביב גיא. לא, זאת שאלה. אני לא יודע מה אני אמור לדבר. לא, הוא לא בנוי סביב גיא, יואב, אני אענה לך מיד. אני עושה פתיחה של שתי דקות ככה בתור אנאונסר, ואז מיד אחריי גיא עולה ובעצם מדבר על מהי המפלגה, מה זה המפלגה, מה מטרותיה, הצגה של, כן, תחשבו, אנחנו עושים עכשיו, אנחנו מתחילים לשווק את המפלגה. אז קודם כל, מהי המפלגה, מה זה המפלגה, למה המפלגה וכו'. מיד אחרי גיא, סרטון על דמוקרטיה ישירה ברחבי העולם, סרטון קצר, אחרי שהסרטון נגמר, טל אמור לעלות ולהציג את הטכנולוגיה שלנו, שמה שיש, ואנחנו נצטרך לראות ביום שלישי, לדבר על בעצם מה זה הולך, מה הולך לדבר בתכלס, אבל בעיקרון זה החלק של טל, הצגה של הטכנולוגיה, יכול להיות שאם אפשר יהיה לעשות איזה משחק כזה או אחר ולהפעיל את הטכנולוגיה בשיתוף המשתתפים שבערב, אז נעשה גם את זה. המפלגה, הצגת הטכנולוגיה, חלק של שאלות תשובות מהקהל, ואחר כך, ולסיום החלק, ולסיום, עוד פעם, נראה מי יעשה את זה, זה יכול להיות דורה או גיא או אני, קהל, ומתייחסים לעניין של גיוס פעילים, מסבירים מה אנחנו צריכים, באיזה מתכונת וכו'. וכמה זמן זה בערך אמור להיות כל הערב? כל החלק הזה שתיארתי עכשיו, אני חושב צריך לקחת עד שעה, ואז בא החלק החברתי יותר. לפחות לאירוע של הראשון לראשון. אולי באירוע הגדול... מה? בסדר, אני הבנתי, שאלות נוספות. בואו נתחיל, עמוס. כן, אני קודם כל ראיתי בזמנו, זה תוכנית עם לוח זמנים, ואני לא יודע אם זה השתנה או לא, אבל לדעתי הנושא של הצגת המפלגה, זה צריך לעמוד במרכז העניין. זה לא 7 דקות כמו שזה הופיע שם בתוכנית ההיא שאני ראיתי, זה צריך להיות משהו שלפחות על דעתי משהו כמו 20 דקות, ובהמשכו מקום לשאלות ותשובות, כי זה הקטע הרציני. הנושא של הצגת המערכת, שלא בטוח שהיא תהיה המערכת ומשחק בה, אני חושב שאפשר להציג אותה, אני לא בטוח שכדאי לנסות להתנסות בה, כי זה גוזל המון זמן,
והתרומה של זה היא מאוד מאוד נמוכה, ולא ברור בכלל שזאת באמת תהיה המערכת. אפשר להציג אותה, להסביר עליה כמה מילים, לעשות סרטון קצר של 5 דקות לגמור את העניין הזה. הנושא של להציג את המפלגה, זה צריך לתפוס את המרכז, את כל הדגש בכל הערב הזה. אז סבבה, לי אין בעיה עם זה. דני, בוא נמשיך בסבב, זה היה יותר הערה ונשמע עוד תגובות. דינה? כן, אני נוטה להסכים עם עמוס. אני חושבת שיותר חשוב בהחלט להציג ולפתוח לשאלות. אני גם היה דווקא מעניין אותי והייתי דווקא רוצה לקבל גם את הנושא של כל הדמוקרטיה הישירה וההשתתפותית בעולם, אז אני דווקא הייתי ממליצה שיואב גם, וזה לשיקול דעתכם, יביא דווקא את הגל שקורה בעולם, שאנחנו לא היחידים ואנחנו חלק מגל שמיטיב בכל העולם. אני חושבת שזה יוסיף לדיון ולהעמקה של המפלגה. דרור? כן, סך הכל זה בסדר גמור. אני מסכים עם עמוס שכל הקטע של המשחק עם הדליב בניסיונותינו הקודמים זה די גוזל הזמן ומוציא אנשים מפוקוס. לפי דעתי צריך להציג את המפלגה בצורה חדה, ברורה, מה האג'נדה, מה המטרות, מה ההגדרה המדויקת, ומה אנחנו רוצים מהציבור. יש כבר מצגת אחת, שאולי צריכה לעבור עוד עריכה ותיקונים, וזו מצגת שמשמשת אותנו, כשאנחנו מציגים את העסק לחברים חדשים, והיא תשמש אותנו בעוד כל מיני אירועים קטנים אחרים, כמו חוגי בית. אז היא צריכה להיות מוכנה לפי דעתי, והסברים צריכים להיות חדים וברורים. אני רואה שדני עזב את השיחה, ואני לא בטוח שהוא שמע את החלק האחרון לגבי המצגת, אז את זה לפחות צריך לזכור להגיד לו, והשאלה בעצם, אם יש טעם להמשיך בהערות, כאילו, אם הוא לא שומע, אבל בכל זאת, אורלי? אני יכולה להגיד שאני עובדת על המצגת, ואנחנו מודעים לכל הנושא של המצגת, היא כבר חצי אפויה, יש עוד 40 עמודים לעבור עליהם. בנושא של העולם, זה כן נכנס כנושא בערב, ודני שכח לציין את זה. אם אתה רוצה לדבר, זה שאלה אליך, אם אתה מעוניין להגיע לערב ולדבר, אז נכניס אותך בכיף, כאילו. כן, לדבר על זה יותר לעומק. כן, אני אמר שאני איזה סרטון, ש... כי לא ידעתי שאתה מעוניין לדבר, כאילו... לא, אני גם לא יודע אם אני מעוניין לדבר. אוקיי, אז זה נכנס, הכנסנו איזה כמה סרטונים מהיוטיוב שמצאנו, וכן יש נכונות לדבר על זה. אני מסכימה גם עם עמוס, רגע, שנייה. אני מסכימה גם עם עמוס בנושא של הטכנולוגיות שפחות חשוב להכניס אותו כרגע. זה נראה לי גם מיותר בפגישה ראשונה להפעיל אנשים עם הפלאפונים, זה פחות עבד גם בפעמים הקודמות. זהו, סיימתי. גיא? כן, אני מאוד בעד שיואב יפתח את שיואב יעשה את הנושא של הזה בחול. אני אשמח שצוות קליטה יתחבר לנושא של הרישום והנעת אנשים לקליטה בסוף. דרור עם צוות קליטה, כלומר, תחשבו שבאירועים הקודמים, כאילו, צריך מישהו שמצוות קליטה יהיה שם וילבד את התהליכים של הרישום של האנשים למפלגה עם, עם הכסף וכל מה שצריך שם, כאילו עם האיסוף של ה... אתה יודע. אז דרור, אם מישהו מצוות קליטה יעזור, זה יהיה מאוד יעיל שם, אם מישהו יש לו יעזור שם. זה דבר ראשון. דבר שני, אורלי, יש האיבנט. מה מצב האיבנט עכשיו? נראה לי משהו כמו 20 אנשים נרשמו. יש הרבה אנשים מסביב שמדברים איתנו אישית והם מקבלים הזמנות ואמרו שהם יגיעו. הם לא כל כך מחוברים לפייסבוק.
מה זאת אומרת באיזה מצב, את הזה הוא עוד לא סגור, אז עוד לא העליתי אותו, כי רצינו לדבר איתכם לפני זה, את הלוץ, את הלוח זמנים, כאילו. אוקיי, לא, אבל האיבנט ברמת כמה... הנה הוא... 20 מאשרים עכשיו. תראה, אני לא, אין לי רשימות תפוצה של הרבה אנשים, פניתי לשיינון ול... איך קוראים לה? שירה, שהם אמרו שהם יכולות לעזור בתפוצה, הם עשו לייק, לא ממש הגיבו אם הם מאשרות או לא מאשרות, ואני אשמח אם כל אחד בצוותים גם יעשה, לפחות ישים את ההזמנה על הדף שלו, יזמין חברים, ברמה של הפעילים, התכוונתי גם להגיד את זה בחווה כשנגיע לזה. אוקיי, עכשיו תורי, אני גם מסכים, רע שכולם הסכימו אותה של עמוס, שלא צריך לבזבז יותר זמן על הטכנולוגיה, גם, מה גם שהיא לא בדיוק עובדת, אז זה יכול להיות גם באוכרנו, זה דבר אחד. ודבר שני, בקשר להצגה של מה קורה בעולם, תנו לי יום יומיים לחשוב על זה ואני אחזור אליכם עם זה, בסדר? וזהו. אני רוצה עוד הערה קטנה. השימוש הזה בטרמינולוגיה של... דמוקרטיה ישירה הוא לא נכון והוא מטעה, וצריך להיזהר ולהימנע מזה. גולשים לזה ראיתי בכל מיני הזדמנויות, ואני חושב שכבר החלטנו על זה, איפה אנחנו נמצאים בנושא הזה. אז צריך להיזהר מזה ולא להראות סרטים על דמוקרטיה ישירה, כשאנחנו לא מדברים על דמוקרטיה ישירה כרגע. אני חושב שהסלוגן של דמוקרטיה ישירה מקיף בתוך את הדמוקרטיה ההשתתפותית, זה מעטפת. אז אני, בגלל זה כתבתי שם בסרטונים, דיונית והשתתפותית, כי אני יודעת שזה חשוב לציין את זה, ולא לרשום רק ישירה. ישירה היא ממש לא טובה מבחינה... ואם מוסיפים דיונית והשתתפותית, זה לא פותר את זה? זה מצוין. בלי ישירה. ישירה פשוט מטעה. להוריד את הישירה אתה רוצה? כן. רק להשאיר דיונית השתתפותית? אז בוא נעשה סבב אם אתה לא מסכים. כבר עשינו על זה דיונים, כבר סיכמנו את זה. מתי? זה תמיד נגד, אבל כולם היו בעד. עשינו את זה, אבל בואו נעשה שוב עם למישהו צריך. עמוס, אנחנו יודעים מה אתה חושב. גיא, אנחנו יודעים מה אתה חושב. אני חושב שלא דיברנו על זה מספיק, ולמה אני חושב את זה. אני חושב שזה צריך להיות דיון באמת משמעותי יותר, כאילו כמו שעמוס אמר. זה לא רק אני רוצה או לא רוצה. יש פה דיון שצריך לעשות ברמה של... אבל ברמה של הסרטונים אני לא יכולה לעכב את זה, שנחליט עוד שנה מה אנחנו ברמה הזאת. מי זה לא משנה בעיה רשום עכשיו, אבל הדבר שאנחנו מציגים, אנחנו צריכים לעשות על זה דיון רציני, ברמה של מה זה אומר מבחינת אמירה, ומה זה אומר מבחינת כאילו המהות. זה דיון הרבה יותר רציני מאשר בוא נצביע לזה, אני מתכוון. ועכשיו לא אכפת לי שיהיה רשום מה שבא לכם. שיהיה דמוקרטיה קקע, העיקר שיהיה טוב. אני רק אגיד שאני זוכר שכבר התחלנו לקיים את הדיון הזה, כולל הצבעה מקדמית באיזשהו סקר בפייסבוק, ורצינו גם להעלות את זה אחרי זה להצבעה יותר כוללת, וזה משום מה נתקע, אבל אולי צריך להחליט על זה פעם אחת ולתמיד, כדי שגם תהיה אחידות, זה גם כן חשוב. אבל זה לא יהיה כרגע. אז אולי נפתח, אפשר רע? כן. אולי נפתח סקר לנושאים לחווה ונעלה את כל הנושאים האלה ונראה מה עולה לדיון, כי עלו כל מיני נושאים לדיון בחווה כרגע. דני גם לא היה בכל השיחה, אני לא יודעת אם הוא יוכל לעקוב. לא בטוח שהכל גם יגיע לחווה, כי גם החווה זה זמן קצר, זאת אומרת, להמיס נושאים לחווה זה גם כן בעייתי. יש נושאים שאני חושב שכבר אמרנו שנדבר עליהם, ואולי כדאי להתכונן אליהם, שאנחנו כבר יודעים מה הם. יש לי הצעה לגבי החווה. שיהיה חלוקה של שני צוותי עבודה שם בחווה, בחלק הראשון, ואז החלק השני ישיבת תאום. שני צוותי עבודה של מה? צוות תקשורת צריך לדון על נושאים מסוימים בנושאים של התקשורת. צוות טכנולוגיות צריך לדון על נושאים של הטכנולוגיה ואיך מחברים. לא, אבל זה אותם אנשים. לא, זה מיותר, סליחה. והשאלה גם אם כדאי לבזבז את הזמן הזה על פגישה של צוות טכנולוגיות לצורך העניין, שהוא יכול להיפגש בנפרד. אבל בגדול אני חושב שכבר יש לנו מספיק נושאים לשבוע הבא.
ולא צריך להמיס עוד ועוד נושאים אם לא נגיע לכולם. בואו נתמקד במה שיש, ונעמיק בהם בשבוע הקרוב, כדי שהישיבה תהיה כמה שיותר ממצה. אני שוב אציע שאתה תעלה את הסקר הזה לגבי הנושאים, כי אני לא בטוחה שדני היה בכל השיחה להבין בכלל על איזה נושאים אנחנו רוצים לדבר. בסדר, אני חושב שהנושאים יעלו מסיכום השיחה, זאת אומרת, זה מה שעשיתי גם השבוע, ראיתי מה היו הנושאים שעדיין פתוחים ושאמרנו שנדון בהם, כבר אמרנו בשיחה הזאת שנדון בהם בחווה, והם פשוט יהיו, כי אני רוצה קצת למסד המשכיות מסוימת בכל זאת. אני מציע לעשות סבב סיכום כזה, כי אנחנו כבר ממש מתמרחים, ופגישה מאוד מעניינת. אין בעיה, סבב סיכום. עמוס? לא, אין לי מה להגיד. דינה? טוב, דרור? מה טוב, היא לא פתחה את המיקרופון, אולי דיברה בלי לפתוח את המיקרופון, דינה. גם התמונה לא זזה אצלה. אני ראיתי דווקא עכשיו שהתמונה קרצה לנו עין. דינה, המיקרופון שלך לא עובד אם ניסית לדבר. רב, אני נזכרתי בנקודה שרק להדגיש אותה, מה שאמר גיא, המפגשים האלה, כמו המפגש של שבוע הבא, אם לא יוצאים בסוף עם פרטים אישיים של אנשים, הם לא שווים את הכסף, ההתעסקות. הולכים לטפל בזה יותר טוב מה שזה היה במקרים הקודמים. לא יודע מי לוקח על עצמו את האחריות לאירוע הזה, אבל בלי זה חבל על הזמן. אוקיי. דרור, סיכום, בינתיים אני אחליף את יואב בריכוז, הוא נפל לו הקו. הנה, הוא חזר. כן, חזרתי. טוב, בואו נמשיך בסבב. דרור? תודה רבה על רשות הדיבור. מה שיש לי כאילו מבחינת סיכום, קודם כל הייתה פחות או יותר שיחה אחלה. חשוב מאוד להדגיש לגבי האירוע, לגבי הפגישה בחווה. חשוב מאוד להדגיש שאנשים יתזמנו את הגעתם, יקחו בחשבון את אורך הנסיעה בגלל פקקים וכל מיני דברים כאלה. כי אנחנו מאבדים המון זמן, מתחילים, מפסיקים, מסתנכרנים, מתחילים עוד פעם מפסיקים, עוד פעם מסתנכרנים. מאוד חשוב, כי אחרת לא נהיה יעילים. עכשיו, עוד נושא שאני ארצה להעלות בשיחה בשבוע הבא, זה נושא הכספים. שוב פעם, נושא שאנחנו נופלים בו כל הזמן. נושא האין כספים. באיזה שעה מתחיל המפגש בשבוע הבא דרך אגב? בשמונה היא אמרה שנוח לה בחווה, כאילו אפשר בשבע וחצי להגיע לשם, אבל שמונה להתחיל. אוקיי. אורלי, הערות לסיום? נעשה ונצליח, אין לי יותר. גיא? אני רוצה להגיד סחתן, כי נעשתה מלא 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 עבודה, חלק מהדברים לא דוברו על אורלי, אורלי עשתה עבודה מדהימה השבוע יחד עם גם עם דורה ודני עם המפגש והתכנונים, ו... יואב עשה עבודה ממש מדהימה בנושא של לפקס את הפגישה היום ולהכין אותה כמו שצריך וגם לסנחרן בין האנשים וגם דרור, כאילו, עם כל התהליכים ודינה, כאילו, הייתה פה עבודה מדהימה השבוע וסחתן על כולם, כאילו, שזה עובד ככה, מדהים בעיניי. דינה, בכל זאת איתנו? מיקרופון סגור? כן, טוב. פתחה מיקרופון. לא, אין לי מה להגיד. תודה. אוקיי, אז זהו, זה הכל. יאללה, להתראות. תודה לכולם. לילה טוב. תודה רבה רבה רבה. ביי.
אה,